כן, שהכי כיף המתחת לפני מערת החשק. ואני מתרגשת, נראה שיש קבוצה מדהימה וצוות אסיסטנטיות מדהים. וכן. לראות על איזה פשוט כיף לנו להיות ביחד אנשים ולהתעסק בעצמנו ולחקור את עצמנו ופשוט הפן הזה של להתקרבר ככה ולהירדם ולקום ולדבר ולצחוק וכמה חסר לנו זמן לשבת נשי. אני אוהבת לראות מה קורה אחרי האמבטיה של האהבה, איך כל התדר משתנה, כולם כאלה מדושנות, מתיקות כזאת, ג'וסיות נשית, כן. אם יש אוברדרפטים נוספים, אחרים, נשיים, בחיים שלך, אם יש עוד כמו מגע, אולי איזה מגע, עוד משהו שכאישה חסר לך. הגעת לפה עם החסר הזה. כמות הפעמים ששמענו היום את המשפט הייתי עם זה לבד, לא סיפרתי לאף אחד, לא היה איתי אף אחד שם, אנחנו אפילו לא קולטות כמה לבד אנחנו בתוך הסיפורים, הפאזל הזה של הסיפורים שאנחנו עוברות, והרגעים האלה, כל פעם שאני חווה שאישה כבר לא לבד שמה, ולא חובה בדידות, בשבילי זה הדרייב הכי גדול, הכוח הכי גדול להמשיך לעשות את זה. רחם, לב רחם, מבט, לאם. קודם כל זה חוויה משחררת, לא מאפשרת. שלא משנה מה אני מביאה, הוא בסדר והוא לגיטימי. ועובדים בעצם עם מה שיש ולא עם מה שצריך להיות. שזה חדשני בהתייחסות שלנו לעצמנו. אני נוטפת דבש. כיף לי, אני מרגישה ששהיתי במשרה עם נשים מדהימות וחוויתי נשיות על כל גווניה וצורותיה. ונעים לי בלב, שכיף לי, רגוע. אני רואה את השינוי בכל רבדי החיים, אם זה בי, אם זה בזוגיות, עם הילדים, בעבודה. אני חושבת שכל אישה צריכה לעשות את המערה הזאת, גם החיבור השבטי, גם להוציא את כל התשוקות שאנחנו מחביאות לפעמים, מכן יגידו ומה יהיה מהחינוך שקיבלנו, ופשוט להוציא את זה החוצה, ולחיות בתדר ורדת מאוד מאוד גבוה, והמערה בדיוק זה מה שהיא.